Ai, meu. Materstvo mem. Očivo ne šao. Očišao na šim šarošku u cvot. Ne bi ja robot gdje smo ti toko hvali. Okay. Lepo, bolje pozipo. Lepo, lepo da tada ve. Evo, ti to robota nad mi nam je. I ne, ne, imšamo, imšamo. אני פורק אותם, אין זהו. מת, הורדתי אותו. הורדתי אותו. אחרון. יש לי את הבלתי נראה. יש לי את הכוח הבלתי נראה. יש לו את הכוח הבלתי נראה. אחרון, חברים. הלאה. אז אני אשתמש, אני מחפש עכשיו את האנשים. יש לי את הידיים, אני בלתי ניקיון. תקשיבו, נשאר בן אדם אחד, כן? אני הולך לחפש אותו. אני בלתי נראה. אתה מה? אני בלתי נראה. אתה מה? בלתי נראה. בן אדם. אתה מה? בלתי נראה. אתה בלתי נראה? הנה הוא. איפה? איפה? הנה, הנה. תסמן אולי. אתה מכיר את זה שאומרים לך, הנה, הנה? יאללה, אחד אחרון. אני בונה לי להנעתי. לא, בוא נתפלל. הלאה, שתי ווינים ברצף. מה קרה פה? נו, איפה הוא, שי? דבר. רגע, אני מתפלל. זה שקרן, הוא לא באמת יודע איפה. ראיתם מה עשיתי למעלה? אני פותח דרופ. עובד לך בבית הזה, נו, איפה הוא יכול להיות? הייתי בלתי נראה שם, אין אף אחד. נראה לי, כאילו, אני לא יודע איזה בית אתה מצביע. הייתי פה, פה הייתי. מה זה, איפה הוא? הנה הוא. הוא הרג אותי, הוא במדרגות, הוא מתחת למדרגות. יש! עוד פעם, אני מביא אותנו לוויקטור. חזק מאוד. הוא התחבא פה כמו איזה מניאק. לא ראיתי.